אני לא הולך, לא הולך לדבר הרבה על הספר הזה, כן? הספר הזה מדבר בעד עצמו. כל מי שקרא את הספר, בין ילדים, בין נערים, בין בחורים, בין בנות, בין בנים, בין זקנים, בין סבא, בין סבתא, בין אבא, אמא לילדים, לא היה אחד שלא בכה מהספר. לא היה אחד שלא רץ לבקש סליחה מאמא, או להבין מה זה אמא ואבא בחיים. מי שקרא את הספר הזה יודע, לא היה כזה ספר, אני לא אומר את זה אני. אתם תראו מה אומרים ילדים, מה טוענים הורים, שהספר הזה הציל להם את הבית החיים. תבינו, רק היום, אנשים אחרי שקנו ספר, באו, קנו מאברהם 10 ו-5, וכמויות. למה? כי לרוב הבעיות בבתים זה כיבוד הורים, שילדים לא מעריכים הורים. אנשים לקחו מתנה לחג, לפורים. מתנה לפורים לקחו את הספר. כדי שילדים ידעו שאמא יש רק אחת. שידעו שאבא ואמא אין להם תחליף. אנשים שקראו את הספר לקחו את הספר הזה, מתנה לחג הפורים. לתת אותו מתנה, זה מתנה הכי גדולה. היום באה סבתא שלקחה לכל הנכדים שלה. שלא ישכחו שאבא ואמא שווה אלוקים. מה יזכיר להם? הספר הזה. את הספר הזה כתבתי כמה שנים. איבדתי אותו לנערים, ילדים ומבוגרים. הוא ספר שמתאים ליהודים וגם לגויים. זה ספר שאין לו קשר לא לדת ולא לכלום. זה ספר לכולם. ספר שיש לו מטרה אחת בעולם. שלפחות פעם אחת, גם ים אחרונה והיא אחת, נדע שאבא ואמא יש רק אחת. אז מי שמכיר את הסיפור האמא והעין, האמא והבן, זה הספר עם הסיפור, עם 34 איורים הכי יוקרתיים, מושקעים בעשרות אלפי שקלים. ספר שאני מציע לכם, באמת, הספר מדבר בעד עצמו. מי שקנה אותו לא צריך פרסומת. הוא חוזר וקונה אותו בכמויות. מי שלוקח את הספר הזה, זה גם תשובת המשקל לכיבוד הורים שהוא פגם. לחס שלום שיתחצף להורים שלו. ייתן אותו לאיזה ילד בעייתי. יש לי אדם מבוגר, אני אומר את זה בכמעט כל שיעור, בן 76, לקח את הספר בבאר יעקב. שבוע אחרי, תפס אותנו ואמר לנו, תקשיבו, אני בן 76. 21 שנה לא הייתי בקבר של אמא שלי. הספר הזה גרם ללכת לבית העלמין לבקש ממנה סליחה על כל מה שעשיתי לה, בין במותה, בין בחייה. שמתי את הספר וביקשתי סליחה. מי שירצה את הספר, יוכל לרכוש אותו מרבי אברהם, ובבית, מי שרואה את השיעור ורוצה לרכוש את הספר, אפשר לרכוש ב-050-90-80-989. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא